טוב, מוריי ורבותיי, שלום לכם, ערב טוב. כפי שהקדמנו אתמול, אמרתי שאנחנו יוצאים ככה לשבוע שלם של עיסוק בדיני טומאת אוכלים. ואני מזכיר את מה שראינו אתמול. אתמול בעצם למדנו קושייה בגמרא, ואנחנו צריכים עכשיו לראות את התשובה לאותה קושייה. וקושיית הגמרא התבססה על שתי הנחות. נאמר במשנתנו בדף ל"ג עמוד א', שבשחיטה שלא יצא ממנה דם, ניתן לגעת בבשר גם בידיים, בלא נטילות ידיים, גם בידיים שהן טמאות, משום שהבשר איננו נטמא. וכשתה הגמרא, ואפילו אם היה יוצא דם, ואפילו אם הבשר היה מוכשר לקבל טומאה, כיצד ייתכן שהידיים תטמנה אותו? הרי ידיים בכל מקום אינן אלא שניות לטומאה. הגמרא הביאה ארבע הוכחות לזה שהמשנה שלנו מדברת על בשר חולין ולא על בשר קודשים. והיות שמדובר על בשר חולין, ידיים שהן שניות לטומאה אינן מטמאות בשר חולין. זו הייתה הקושייה של הגמרא, ולכן המשנה לא מובנת שתולה את זה בשאלה אם הבשר הוכשר לקבל טומאה או לא הוכשר. גם אם היה מוכשר לקבל טומאה, לא היה מקבל טומאת ידיים, כי מדובר על חולין. הקושייה הזאת מושתתת כמובן על שתי הנחות. הנחה ראשונה שהמשנה באמת מדברת על בשר חולין, וההנחה השנייה שידיים אינן אלא בגדר של שני לטומאה, ושני לטומאה לא רלוונטי בחולין. הגמרא תציע עכשיו שלוש הוקימתות למשנה, שתי הראשונות חולקות על אותן שתי הנחות שהזכרתי. אומר עוד פעם, הנחה ראשונה שבחולין, שהמשנה באמת עוסקת בחולין, והנחה שנייה שידיים טמאות רק ברמה של שני לטומאה. אז התשובה הראשונה שבגמרא זה למד ג' עמוד א', איכן שעצרנו אתמול, שלוש שורות מסוף העמוד. אומרת הגמרא, תשובה ראשונה, אמר רב נחמן, אמר רב ברבוע, הכה בחולין שלקחן בכסף מעשר עסקינן ודלא כרבי מאיר. דהיינו, המשנה אינה עוסקת בחולין, הוכחת שהמשנה לא עוסקת בבשר קודש, אבל יש משהו שהוא ביני. בשר שהוא לא קדוש בקדושת קודשים, הוא לא בשר קורבן, אבל הוא גם לא חולין. וזה בשר שנלקח בכסף מעשר. לאדם היו פירות, חילל אותם על המעות, העלה את המעות לירושלים, ובמעות הללו הוא קנה בשר. את הבשר הזה הוא נדרש לאכול בטהרה. הבשר הזה אין דינו כחולין, אלא דינו כתרומה. ובתרומה, שני לטומאה עושה שלישי לטומאה. ולכן הידיים שהן שניות, במידה והבשר הוכשר במשקה לקבל טומאה, הידיים יטמאו את הבשר, ויהפכו אותו, הידיים עם שני, והבשר יהפוך להיות שלישי לטומאה. בשביל זה, כאמור, צריך להניח שבשר שנקנה בכסף מעשר שני, באמת דינו כתרומה לעניין שני ושלישי לטומאה. אמר רב נחמן, אמר רב ברבוע, הכה בחולין שלקחן בכסף מעשר שני, דלא כרבי מאיר. דתנן, כל הטעון ביאת מים מדברי סופרים. כלומר, כל מי שמדאורייתא איננו טמא, אלא טמא רק מדרבנן, מטמא את הקודש. אם הוא נגע בקודש, הקודש נהיה טמא. מה זה אומר מטמא? מטמא זה אומר שהקודש הוא בגדר שלישי לטומאה, הוא גם נטמא בעצמו, והוא גם יוליך את הטומאה הלאה. כלומר, דבר שהוא מטמא, הכוונה שגם הוא עצמו טמא, והוא גם מעביר את הטומאה קדימה. זה אומר מטמא את הקודש, הוא פוסל את התרומה. מה זה פוסל? פוסל זה אומר שהוא עצמו טמא, אבל הוא לא מעביר את הטומאה הלאה. במילים אחרות, הכוונה לשלישי לטומאה. בסדר? שלישי לטומאה בתרומה מדינו, טמא. אבל אם הוא ייגע במשהו אחר, יהפוך להיות רביעי? לא, כי אין רביעי בתרומה. לעומת זאת, בקודשים, מה דין שלישי לטומאה? עושה רביעי. ולכן, בקודשים הוא מטמא, דהיינו שהשלישי עלול לעשות גם רביעי, ולעומת זאת, בתרומה הוא רק פוסל, דהיינו שהתרומה עצמה פסולה, אבל זה לא עובר הלאה. אם כן, כל מי שטעון ביאת מים מדברי סופרים, כל מי שעשה איזושהי פעולה שמדאורייתא הוא טהור, אבל חכמים חייבו אותו לטבול, למשל, ניתן דוגמה, מי שטבל במי מערה. בסדר? מי מערה הם לא טמאים, אין שום דבר שמטמא, אבל היות שחששו חכמים שהתבלבלו בין מי מערה למי מקווה, קבעו שכל מי שנכנס במי המערה נטמא מדרבנן. צריך אחר כך לטבול במקווה כשר. אז אם אדם כזה נחשב, מכוח גזירת החכמים, נחשב כשני לטומאה. ולכן, אם הוא נגע בתרומה, הוא פסל אותה, היא נהייתה שלישי ופסולה. ואם הוא נגע בקודש, אז הוא טימא אותו. כלומר, שהקודש נהיה שלישי, והוא יכול גם לעשות רביעי. כל הטון ביד מים מדברי סופרים מטמא את הקודש ופוסל את התרומה, הוא מותר בחולין. כלומר, בחולין זה חסר משמעות, כי בחולין אין מושג של שלישי לטומאה, ולכן אם האדם הזה שטמא מדברי סופרים ייגע בבשר חולין, אין לזה שום השפעה. הבשר לא נטמא. כי אין שלישי לטומאה בחולין. ולכן מותר בחולין, ובמעשר דברי רבי מאיר. כלומר, לדעת רבי מאיר, בשר שקניתי בירושלים בכסף מעשר, דינו כחולין. עכשיו, לא להתבלבל. ודאי שבשר כזה חייבים לאכול אותו בטהרה, זה מפורש בתורה, שכל מה שאתה קונה בכסף מעשר חייב לאכול בטהרה. השאלה, האם שלישי לטומאה, זה נחשב טמא או טהור?
מדאורייתא, טהור. רק שבתרומה יש שלישי לטומאה, ובקודש יש גם רביעי לטומאה. אומר רבי מאיר, הבשר שקניתי בכסף מעשר, חייבים לאכול אותו בטהרה, אבל... אבל... לא יכול להיות שלישי. אבל דיני הטומאה והטהרה שלו, השאלה מה מוגדר טמא ומה מוגדר טהור, הם כמו אמות המידה של חולין, ולא כמו אמות המידה של תרומה. זו דעתו של רבי מאיר. וחכמים אוסרים במעשר. אם כן, אומרת הגמרא, משנתנו היא כדעת חכמים, שאומרים שבשר שנקנה בכסף מעשר שני, דינו כתרומה. ואם שני לטומאה נגע בבשר כזה, טימא אותו. ועל זה מדברת משנתנו. כלומר, משנתנו מדברת על בשר כזה שנקנה בכסף מעשר שני, ואז אם יצא דם, הבשר אושר לקבל טומאה, ואם תיגע בו בלי נטילת ידיים, מה יקרה? הוא יטמא. לעומת זאת, אם לא יצא דם, הבשר לא אושר לקבל טומאה, ולכן גם אם תיגע בו בלי נטילת ידיים, הוא עדיין לא יטמא. זו הוקימתה להסבר משנתנו. מה לפלא רב שמי ברשי, ממי? דילמה, עד כאן לא פליגי רבנן על ידי רבי מאיר, ואומרים שבמעשר לא נוהגים דיני תרומה וטהרה, כלומר שמעשר דינו כמו חולין ולא כמו תרומה, עד כאן לא פליגי רבנן על ידי רבי מאיר, אלא באכילת מעשר. כלומר, לדעת חכמים שחולקים על רבי מאיר, מותר לאכול מעשר, אבל בנגיעה דמעשר ואכילה דחולין, לא פליגי. כלומר, באמת גם חכמים, שאומרים שדין המעשר כדין קודשים, ורצית לומר שמשנתנו היא כדעת, סליחה, לא כדין קודשים, כדין תרומה. ורצית לומר שמשנתנו היא כדעת חכמים, שדין מעשר כדין תרומה. אולי כל כוונת חכמים היא, שמי שבאמת נטמא באחת מאותן תומות דרבנן, ונחשב שני לתומעה, מה אסור לו לעשות במעשר? אסור לו לאכול מעשר. זו הכוונה. רבי מאיר אומר, היות שהוא שני לתומעה, ושני אינו עושה שלישי בחולין, מותר לאותו שני לתומעה לאכול מעשר, לאכול מהבשר הזה שנקנה בכסף מעשר שני. חכמים אומרים שאסור לו לאכול מן הבשר. אבל אם הוא לא יאכל את הבשר, אלא רק ייגע בו, אולי גם לדעת חכמים, דין הבשר כדין חולין. ומה דין שני לתומעה שנגע בבשר בחולין? מה? שום דבר? טהור? לא הפריע? ולכן אתה אומר שלדעת חכמים, בשר שנקנה במעשר שני דינו כתרומה ויש בו שלישי לתומה, לא בהכרח. אולי כל מה שחכמים אומרים זה ששני לתומה לא יכול לאכול בשר כזה. אבל אין בעיה שהוא ייגע בו, הוא לא יהפוך את השני להיות שלישי. אני קורא את זה עוד פעם. מה דפלר שמברשי ממאי? דין מעד כאן לא פליגר מנה לדי רבי מאיר, אלא באכילת מעשר. אבל בנגיעה דמעשר ואכילה דחולים, לא פליגי. כלומר משנתנו מדברת גם על נגיעה. משנתנו מדברת גם על האיסור לגעת בו, מדקטני נאכלים בידיים מסואבות, ומלא עסקינן דקספי ללחברי. כלומר, משנתנו משמע ממנה, שאם הבשר לא הוכשר לקבל טומאה, מותר לגעת בו. אבל אם הוא הוכשר לקבל טומאה, אסור אפילו לגעת בו. אם נכון הדבר שמשנתנו היא כדעת חכמים, שמחמירים על בשר שנקנה בכסף מעשר שני, עדיין המשנה לא מובן. כל החומרה של חכמים זה ששני לטומאה לא יכול לאכול בשר כזה. אבל משנתנו אומרת שאילו הבשר היה מוכשר לקבל תומה במשקה, אסור היה אפילו לגעת, כי הגמרא מדייקת מן המשנה שאסור לך לגעת, ולא רק שאסור לך לאכול, אלא אסור לך גם להאכיל מישהו אחר בבשר הזה שנגעת בו, אם הוא הוכשר לקבל תומה, כי היה דם. אם לא היה דם, הוא לא הוכשר לקבל תומה, וזה מה שאומרת המשנה. אבל אם היה דם והוא הוכשר לקבל תומה, אז אסור אפילו לגעת בו. ואם ככה, לא הצלחנו להסביר את המשנה. אז אם כן, תירוץ ראשון בגמרא היה שמשנתנו לא עוסקת בחולין. נכון, לא עוסקת בקודשים, אלא משנתנו עוסקת בבשר מעשר שנקנה, בבשר שנקנה מכספי מעשר. אבל האופציה הזאת נדחה. אז אם כן, לא הצלחנו לפרוח את ההנחה הראשונה. וננסה לפרוח את ההנחה השנייה. אני מזכיר שוב, מה ההנחה השנייה? ההנחה השנייה אומרת שידיים הם תמיד בגדר שני לתומעה. את הגמרא לא בטוח. אלא אמר רב פאפה, הכה בידיים תחילות עסקינה. תחילות, פירושו של דבר שהידיים הם תחילת הטומאה, דהיינו ראשון לטומאה. ואז אף על פי שמשנתנו אכן עוסקת בבשר חולין לכל דבר ועניין, עדיין תמה מישהו ראשון לטומאה שנגע בבשר חולין שהוכשר במשקה, תימה אותו, אף על פי שזה חולין. שוב, שזה צריך לומר שהידיים הם ראשונות לטומאה. אנחנו הנחנו שידיים בהכרח הן שניות לטומאה. מדוע? משום שעצם הדין של טומאת ידיים הוא דין מפליא. למה הוא דין מפליא? מה הפלא בכל המושג הזה של תומת ידיים? זה מה? לא, יותר מזה. הגוף או טהור או טמא. יפה מאוד, זאת הנקודה. כלומר, אדם הוא או טמא או טהור. איך יכול להיות שהאדם טהור וידיו טמאות? הרי אדם שנגע במת, היד שלו נטמאה? לא, כל האדם נטמא.
ולכן אנחנו מניחים שכל הדין של טומאת ידיים הוא גזירה דרבנן, ובהיות גזירה דרבנן, אז זה רק שני לטומאה. אומרת הגמרא, לא. יש מצבים מסוימים שבהן הידיים הן תחילות. הכה בידיים תחילות עסקינן, ורבי שמעון בן אלעזרי. דתניא, אין ידיים תחילות לחולין, אין דבר כזה. ידיים לעולם לא יהיו ראשון לטומאה, תמיד רק שני. רבי שמעון בן אלעזר אומר, משום רבי מאיר, ידיים תחילות לחולין, כלומר יש להם דין של ראשון לטומאה, וממילא גם בחולין הם עושים שני, ושניות לתרומה. מהג מאב אומר, תחילות לחולין אין לתרומה, לא? מהג מאב אחי כמה? תחילות אף לחולין. כלומר, כאשר הידיים הם בגדר ראשון לתרומה, אז הם מתאמות גם חולין, כי בחולין ראשון עושה שני. אבל אם הידיים הן רק בגדר שני לתרומה, אז לתרומה אין, לחולין לא. ואם כן, יש שני סוגים של תרומת ידיים. לפעמים הידיים הן בגדר שני לתרומה. וכשהידיים הן בגדר שני לתרומה, הן יכולות לתאמה רק תרומה. לעומת זאת, לפעמים ידיים אין ראשון לתומה. וכאשר ידיים אין ראשון לתומה, הם יכולות לתמה גם חולין. שאלה הגדולה זה, איך באמת יכול להיות ידיים ראשון לתומה? הרי כמו שהסברתי לפני רגע, על פניו זה מופרך. איך ידיים יכולות להיות ראשון? ממה נפשך? אם האדם באמת נגע בתומה על אמת, בשרץ, באמת, אז כולו נטמא, לא רק הידיים. ואם תאמר שרק הידיים טמאות, זה בטח איזה גזירה דרבנן. גזירה דרבנן תמיד תהיה רק שני לתומה. אומרת הגמרא, ומעיק הידיים תחילות, האם יש דבר כזה שהידיים הן ראשון לתרומה? עונה הגמרא, אין. דתניא, הכניס ידיו לבית המנוגה, ידיו תחילות, דברי רבי עקיבא. וחכמים אומרים, ידיו שניות. כלומר, נכון הדבר שמי שנגע בתומעה ביד, נגע בשרץ, נגע בתממת, כולו נטמע. אבל מי שהכניס את הידיים לתוך בית מנוגה, דהיינו לתוך בית שיש בו נגע צרה, באמת לא נטמע. רק הידיים נטמעו, והגמרא מסבירה, דכולי עלמא ביאה במקצת, לא שמה ביאה. מתי אדם יטמא בבית המנוגה? אם הוא ממש ייכנס. אם הוא רק יכניס יד, הוא לא נטמע. הוא אומר, מדאורייתא האדם הזה טהור. והכה בגזרה ידיו, עתו גופו כמפלגי. מר סבר, ידיו כגופו שווינו רבנן, ולכן הידיים טהורות אם הוא רק יכניס אותם. ומר סבר, ידיו כידיים דעלמא שווינו רבנן, סליחה, הפוך. מנדה אמר ידיו כגופו מבין שמי שהושיט את הידיים לתוך בית המנוגה אז הידיים הן ראשון לתומעה, הידיים הן תחילות. ומנדה אמר ידיו כידיים דמיה, הכוונה שמי שהכניס את הידיים לבית המנוגה אז הידיים שלו שניות לתומעה. כמו כל בן אדם שלא נטל ידיים. שהידיים שלו הן בגדר שני לתומעה. ולכן לדעת רבי עקיבא יכול להיות היחידים שהידיים ראשון לתומעה. ואם כן, על מה מדברת משנתנו? משנתנו מדברת על אדם שהכניס את הידיים לתוך בית המנוגה, ואז הידיים שלו הן ראשון לתומעה. וממילא, אם הבשר הוכשר לקבל תומעה בדם, הוא יטמא אותו. אם לא יצא דם והבשר לא הוכשר לקבל תומעה, הוא לא יטמא אותו. יפה. אז זה הוקימת השנייה לדברי המשנה. דהיינו שבאמת לא מדובר כאן, שידיים לא בהכרח שניות, ידיים יכולות להיות גם ראשון לתומעה. שואלת הגמרא רק במאמר מוסגר, רב פאפה טען שמשנתנו כדעת מי? כדעת רבי שמעון בן אלעזר. שאומר שידיים יכולות להיות תחילות. שואלת הגמרא, כמו שאתה התבלבלת, אומרת הגמרא, ולא כמו כרבי עקיבא. כלומר, למה אתה אומר שהמשנה היא כרבי שמעון בן אלעזר? תגיד שהמשנה היא כרבי עקיבא, הרי רבי עקיבא הוא אמר דשמייצה, שידיים יכולות להיות ראשון לתומה, שידיים יכולות להיות תחילות לתומה. רש"י כאן במאמר מוסגר, מאיר שיש ערך בלהעמיד משניות כדעת רבי עקיבא. אנחנו רגילים לומר, סתם משנה כרבי מאיר. זה לא מדויק. המשפט הוא, סתם משנה כרבי מאיר, ועליבא דרבי עקיבא. סתם ספרה רבי יהודה ועליבא דרבי עקיבא וכן על זו הדרך. כלומר, לכן אומר רש"י, יש עניין, יש ערך להעמיד משנה דווקא כדעת רבי עקיבא. אז למה הרב פאפה אומר שהמשנה כרבי שמעון בן אלעזר? שיזכיר בפירוש שהמשנה כדעת רבי עקיבא ולא כמו כרבי עקיבא דאמר ידיו תחילות הוויין. עונה הגמרא, דילמא כי כאמר רבי עקיבא הנמילי בתרומה וקודשים דחמירי. כלומר, אולי כל מה שאמר רבי עקיבא שהידיים שנכנסו לבית המנוגה הם ראשון לתומעה זה דווקא לעניין תרומה וקודשים, אבל לחולין גם הוא מודה שהידיים הן רק בגדר שני לטומאה ולא ראשון. אבל לחולין שניות הוויה. כבר עדיין מקשה הגמרא מרבי עקיבא במקום אחר. ולהוויה נמי שניות, גם לדעת רבי עקיבא, ידיים שנכנסו לבית המנוגה לעניין חולין הם רק שני לטומאה. ולהוויה נמי שניות, השמרין האלה לרבי עקיבא, דאמר שני עושה שלישי בחולין. כלומר, עד עכשיו אנחנו, שבחולין יכול להיות ראשון לטומאה ושני לטומאה, לא יותר רחוק מזה. ואז אם הידיים הן שניות, הן לא יכולות לטמא את הבשר, כי אין שלישי בחולין. אבל רבי עקיבא הוא זה שאומר שיש גם שלישי בחולין. חשמין עלי רבי עקיבא, דאמר שני עושה שלישי בחולין, דתנן. בו ביום דרש רבי עקיבא, וכל כלי חרס אשר ייפול מהם על תוכו, דהיינו כלי חרס שנפל לתוכו שרץ, יטמא. אומר רבי עקיבא, טמא לא נאמר,
אלא יטמע לטמא אחרים. לימד על כיכר שני שהוא עושה שלישי בחולי. למה? מה קרה כאן? נפל שרץ לתוך תנור. השרץ הוא אב הטומאה. התנור הוא ראשון לטומאה. הכיכר שנמצאת בתוך התנור היא אם התנור הוא ראשון, אז הכיכר היא שנייה. מעולה? שני יש גם בחולין. אומר רבי עקיבא, לא, נאמר כאן, יטמע. מה זה אומר יטמע? שגם הכיכר הזאת, אם היא תיגע עכשיו בכיכר אחרת, תהפוך אותה להיות שלישי לטומאה. זאת אומרת שלדעת רבי עקיבא, גם בחולין יש לא רק ראשון ושני, אלא גם שלישי. ולכן, למה אתה לא אומר שמשנתנו? יש לי תירוץ הרבה יותר פשוט למשנה. המשנה מדברת על חולין רגילים. איך ידיים טמאות יכולות לטמא חולין? תשובה, כי בחולין שני עושה שלישי. עונה הגמרא, דילמה, אולי מה שאמר רבי עקיבא ששני עושה שלישי, הנמילי בטומאה דאורייתא. אבל בדרבנן, לא. כלומר, כל מה שטוען רבי עקיבא, זה שבטומאה דאורייתא, כמו שרץ שמטמא תנור, שמטמא פת, שזה טומאה דאורייתא, פה יכול להיות גם שלישי בחולין. אבל ידיים שמדאורייתא הם לא טמאות, רק חכמים גזרו שידיים אין שני לטומאה, על טומאה כזאת גם רבי עקיבא יודע ששני אינו עושה שלישי בחול. ולכן האוקימתא הזאת עומד, המשנה שלנו היא כיתת רבי שמעון בן אלעזר, שאומר שיש מצב שבו הידיים הן לא שניות לטומאה אלא ראשון לטומאה, וראשון לטומאה עושה שני גם בחול. אלא אם כן שתי התשובות, כאמור הנחנו שתי הנחות, או שהמשנה מדברת, הנחנו שהמשנה מדברת על חולין ושידיים הן תמיד שני, ודחינו את שתי ההנחות. או שהמשנה לא מדברת על חולין אלא על מעשר שני, או שידיים הן לא בהכרח שני לטומאה אלא יכולות להיות גם ראשון לטומאה. ומכאן עוברת הגמרא לתירוץ שלישי, והוא כבר תירוץ הרבה יותר עקרוני שפותח פתח לסוגיה מאוד מאוד רחבה. הרמב"ם בסוף הלכות טומאת אוכלין בפרק ט"ז כותב כך, וזה בהמשך למה שאמרנו עכשיו. כל הכתוב בתורה ובדברי קבלה מהלכות הטומאות והטהרות אינו אלא לעניין מקדש וקודשיו ותרומות ומעשר שני בלבד, שהרי הזהיר את התמימי להיכנס את המקדש או לאכול קודש ותרומה ומעשר בטומאה. אבל החולין אין בהם איסור כלל, אלא מותר לאכול חולין טמאים ולשתות משקים טמאים. אם כן, מפני מה נאמר הראשון שבחולין טמא והשני פסול? לא שיהיה אסור באכילה, אלא למנות ממנו לתרומה ולקודש, שאם נגע שני של חולין בתרומה, פסל אותה ועשה אותה שלישי, וכן אם נגע שני של חולין באוכלים של קודש, טמאן ועשאן שלישי, והם גם יכולים להיעשות רביעי. כלומר, בעצם בחולין אין כל כך חשיבות לטומאה וטהרה, כי מותר לאכול גם חולין טמאים לגמרי, ובכל זאת יש בחולין את המושג של ראשון ושני, לעניין זה שאם בשר חולין שהוא שני לטומאה נגע בתרומה עשה אותה שלישי, וגם הנגע בקודש עשה אותו שלישי, ובקודש גם השלישי יכול להיעשות לרביעי. זה הדין הרגיל של חולין, שיש בהם רק ראשון ושני, וגם זה לא אוסר אותם באכילה, אלא רק נפקמינה אם הם נגעו בתרומה או בקודש. ומכאן כאמור מגיעה הגמרא לתירוץ השלישי, והוא תירוץ הרבה הרבה יותר מחודש. אמר רבי אלעזר, אמר רבי יושעי, לא, אתה כל הזמן הנחת שבחולין לא יכול להיות שני ושלישי וכו'. זה לא נכון. האחה, משנתנו מדברת, בחולין שנעשו על טהרת הקודש עסקים. יש מושג של חולין שנעשו על טהרת הקודש. כלומר, אני לוקח בשר חולין, שבאמת אמור היה להיות בו רק ראשון ושני, אבל מנהיג על אותו בשר חולין גם הלכות של קודשי. וזו המשמעות של חולין שנעשו על טהרת הקודש. אלא שהדבר הזה הוא דלא כרבי יהושע, וגם הוא שנוי במחלוקת הנעים בין רבי יהושע לבין רבי אליעזר. הקטע הבא בגמרא מחולק לשני חלקים. מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר מצד עצמה היא מחלוקת מורכבת מאוד, מיד נדון. אבל לענייננו, מכוח המחלוקת המורכבת הזאת, מוציאה הגמרא את המסקנה שכל המושג של חולין שנעשו על טהרת הקודש, רלוונטי רק לדעת רבי אליעזר ולא לדעת רבי יהושע. מדוע? עוד במקדמה. כפי שאמרתי אתמול, כל הדין הזה של ראשון לטומאה, שני לטומאה, שלישי לטומאה, קיים אך ורק במה? אך ורק במה? לא, אך ורק ב... אך ורק באוכל. מזון שהוא ראשון לטומאה, שנגע במזון אחר, עשה אותו שני, עשה אותו שלישי, עשה אותו רביעי. אדם לא יכול להיות שני לטומאה. אדם יכול להיות רק ראשון. כלומר, אם יש שרץ, ואדם נגע בשרץ, אז האדם הופך להיות ראשון לטומאה. אם רובן שהוא ראשון לטומאה ייגע בשימון,
שהוא שני לטומאה, הוא לא יטמא אותו. אם ראובן שהוא ראשון לטומאה ייגע בצלחת או בתנור, הוא לא יטמא אותה. ראשון לטומאה יכול להיות גם כלי או בן אדם, אבל כדי להפוך שני, שלישי, רביעי, זה רק אוכל. רק אוכל יכול להיות שני לטומאה. אדם לעולם לא יהיה שני לטומאה. זה הדין. יש לו יוצא דופן אחד, וזה אדם שלא רק נגע בדבר טמא, אלא אכל דבר טמא. אם יש אוכל שהוא ראשון לטומאה, וכמובן אין שום איסור לאכול ראשון לטומאה, אם זה חולין, אם זה תרומה אסור לאכול תרומה טמאה וקודשים שנטמאו, אבל אם זה חולין אין בעיה לאכול את זה. אדם שאכל מזון טמא כן יכול להפוך להיות גם שני ושלישי, ועל הדבר הזה נחלקו רבי אליעזר ורבי יוש. דתנה, רבי אליעזר אומר, האוכל אוכל ראשון, ראשון, דינו כראשון לטומאה. האוכל אוכל שני, דינו כשני. האוכל אוכל שלישי, דינו כשלישי. כלומר, דין האוכל כדין האוכל. אם האוכל הוא ראשון לטומאה, גם מי שאכל אותו ראשון לטומאה. וכן שני וכן שלישי. כלומר, יש היחידים צי לדעת רבי אליעזר, שאדם הוא שני או שלישי לטומאה. מה? הנה חינמי, גם רביעי. רבי יהושע אומר, מה פתאום? האוכל אוכל ראשון, או אפילו אוכל שני, הוא עדיין בגדר שני לטומאה. את מה זה מזכיר לנו? את מה שראינו מקודם. אמרנו שכל מי שנטמא בטומאה דרבנן, תמיד יהיה שני לטומאה. זה מה שראינו פה בתחילת העמוד. כל הטעון ביאת מים מדברי סופרים. כלומר, כל מי שטומאתו רק מדרבנן. אדם שטומאתו רק מדרבנן, הוא בהכרח בגדר שני לטומאה. אומר רבי יהושע גם כאן, מי שאכל ראשון לטומאה, הוא שני. מי שאכל שני לטומאה הוא גם כן שני, או במילים אחרות, הוא טמא רק מדרבנן. האוכל אוכל ראשון ושני, שני. שלישי, שני לקודש, ואין שני לתרומה. כלומר, מי שאכל אוכל שלישי, גם כן דינו כשני לטומאה. מה ההיגיון? שוב, זו טומאה מדרבנן. טומאה מדרבנן תמיד מסווגת את האדם כשני לטומאה. אבל כאן אומר רבי יהושע משפט תמוע, שני לקודש ואין שני לתרומה בחולין שנעשו על טהרת תרומה. כלומר, אני לא מדבר כאן על תרומה ממש, אלא על חולין שנעשו על טהרת תרומה. אז מי שרוצה לראות למה רבי יהושע מתעקש שלא מדובר פה על תרומה ממש, שאלה טובה, מפרשי המשנה שם במשנה מסכת טהרות, פרק ב' משנה ב', שאלו את השאלה הזאת. אני היום הרגשתי שאני מסתבך בה, ולכן פתחתי את קהתי על המשנה הזאת, ותראו שבהערות שלו בסוף המשנה הוא מביא דעות שונות למה חשוב היה לרבי יהושע לומר שלא מדובר פה על תרומה ממש, אלא על חולין שנעשו על טהרת תרומה. ועל כן, כפי שאמרתי, צריך לחלק את הדיון לשניים. קודם כל צריך להבין במה נחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע. את זה נעשה תכף. להבין מה בדיוק הסיפור, למה שני יעשה שלישי, או שלישי יהיה שלישי. מיד נדון בזה. אבל עוד לפני כן מדייקת הגמרא ואומרת, בחולין שנעשו על טהרת תרומה אין, על טהרת הקודש לא. כסבר חולין שנעשו על טהרת הקודש, ליקה לית בהו שלישי. כלומר, רבי יהושע לא מקבל את המונח הזה שנקרא חולין שנעשו על טהרת הקודש. אין דבר כזה. יש משהו שנקרא חולין שנעשו על טהרת תרומה, אבל אין דבר כזה חולין שנעשו על טהרת הקודש. אומרת הגמרא, ולא כמו בחולין שנעשו על טהרת תרומה ורבי יהושע. נו, אבל סוף סוף גם לרבי יהושע יש מושג שנקרא חולין שנעשו על טהרת תרומה. ובחולין כאלה, עד איכן תגיע התרומה, עד איזה מספר? אם הם נעשו על טהרת תרומה, אז עד איזה מספר תגיע התרומה? לא ארבע, אלא שלוש. זה תרומה. יגיע עד שלישי. נו, אז תגיד שהמשנה שלנו, למה אתה אומר שהמשנה יליבא דרבי אליעזר בחולין שנעשו על טהרת הקודש? תגיד שהמשנה יליבא דרבי יהושע בחולין שנעשו על טהרת תרומה. דהיינו, יש פה בשר חולין, חולין לכל דבר. אבל הבן אדם הזה החליט להתנהג עם החולין כאילו הם היו תרומה. ולכן, אם הבשר הוכשר לקבל טומאה במשקים, הידיים שאין שני יתנו את הבשר ויהפוך להיות שלישי. כי יש שלישי בתרומה. אז למה אתה אומר כי חולין שנעשו על טהרת הקודש ורבי אליעזר? תגיד חולין שנעשו על טהרת תרומה ורבי יהושע. אומרת הגמרא, ולא כמו בחולין שנעשו על טהרת תרומה ורבי יהושע. עונה הגמרא, לא סלקא דעתך, דקתני בשר. המשנה מדברת דווקא על בשר. דאי בתרומה בשר מאיקה? אין דבר כזה שאדם אוכל בשר על טהרת תרומה. את מה, איזה חולין אדם אוכל על טהרת תרומה? פירות, ירקות, דברים מן הצומח, ששייך בהם תרומה.
אבל בשר לא שייך לומר, אני אוכל בשר על טהרת תרומה. מה זה טהרת תרומה בבשר? אין דבר כזה בשר שיש בו דין תרומה. ולכן, דהי בתרומה בשר מאיקה, אלא מאי, כנראה מדובר על קודשים. כלומר, חולין שנעשו על טהרת הקודש. אם ככה, למה המשנה אומרת חיה? הרי חיה בקודשים מאיקה? עונה הגמרא, בשר בבשר מחלף, בשר בפירי, לא מחלף. כלומר, כאשר אדם מחליט לאכול בשר על טהרת הקודש, אז את כל הבשר שיש לו בבית, כולל בשר של חיה, הוא אוכל על טהרת הקודש. היי, תגיד, אין דבר כזה קורבן מן החיה, קורבן זה רק מן הבהמה, אז מה? אבל הבן אדם הזה מקפיד לאכול בשר על טהרת הקודש, כל הבשר שהוא אוכל, כולל גם בשר חיה. ולכן, היות שהמשנה שלנו מדברת על בשר, התעקשנו להעמיד אותה דווקא כדעת רבי אליעזר, שיש מושג של חולין שנעשו על טהרת הקודש, ולא כדעת רבי יוש. מה זה חולין שנעשו על טהרת הקודש? מה העניין? בדבר הזה יש כנראה מחלוקת בין רשי לבין הרם. רשי כאן מדבר על זה שחולין שנעשו על טהרת הקודש זה סוג של גזרה, של סייג. ורשי כאן לאורך הסוגיה בלמד ג' עמוד ב' למד ד' עמוד א' אומר שני ניסוחים שונים של הסייג הזה. הניסוח הראשון ברשי זה שמה יתחלף לאדם קודש בחול. כלומר, הוא רגיל לאכול גם בשר חולין על טהרת הקודש. מדוע? משום שמפחד שפעם אחת אשתו בטעות תשים בצלחת איזה בשר? של קודשים. ואם הוא לא רגיל לאכול הכל בתרומה, הוא עלול לאכול את הקודש בתרומה. ולכן הוא אומר, אני מתרגל, אני תמיד אוכל בשר על טהרת הקודש. מקפיד על שלישי, על רביעי וכו', כי הוא מפחד להתבלבל. זה ניסוח אחד ברשי. ניסוח אחר ברשי, שמדובר פה על תרגיל, על אימון. זה לא שהוא מפחד שיתבלבל או יתחלף לו בשר חולין בבשר קודש, לא. אלא הוא פשוט אומר, הוא יודע שאשתו בחיים לא תשים לו בשר קודש בצלח. אבל הוא מתאמן. מתאמן. לשמור על תומה וטהרה זה קשירות מבצעית. בסדר? זה צריך לדעת, צריך לתרגל את זה כל הזמן. ולכן, הוא שומר על קשירות. בזה שהוא אוכל חולין על טהרת הקודש. אלה שני הניסוחים ברשי, ושניהם כאמור סוג של סייג. של גזרה. זה מה שמוביל אדם לאכול חולין על טהרת הקודש. אבל פתחתי והקראתי לכם מקודם את דברי הרמב״ם כאן בסוף הלכות טומאת אוכלים, שמסביר שאין מושג של טומאה וטהרה בחולין. כי הרי מותר גם לטמא חולין ומותר לאכול אותם טמאים. ובכל זאת מסיים הרמב״ם את הלכות טומאת אוכלים ממש בהלכה האחרונה ואומר כך. אף על פי שמותר לאכול אוכלים טמאים ולשתות משקים טמאים, חסידים הראשונים היו אוכלים חוליהן בטהרה ונזרים מן הטומאות כולן כל ימיהם, והם הנקראים פרושים. ודבר זה קדושה יתרה היא בדרך חסידות, שיהיה אדם נבדל ופורש משאר העם ולא ייגע בהן ולא יאכל וישתה עמהן. שהפרישות מביאה לידי טהרת הגוף מהמעשים הרעים, וטהרת הגוף מביאה לידי קדושת הנפש מן הדעות הרעות. קדושת הנפש גורמת להידמות בשכינה, שנאמר ותקדישתם ואיתם קדושים כי קדוש אני. כלומר הרמב״ם לא מדבר על סייג, ולא מדבר על בלבול, הרמב״ם מדבר על ערך עצמאי של חולין שנעשו על טהרת הקודש. ואם אתם זוכרים, כבר הסוגיה הראשונה במסכת, בדף ב', רצתה להעמיד את המשנה הראשונה במסכת שמדברת על מה? על חולין שנעשו על טהרת הקודש, ולכן אדם טמא לכתחילה לא ישחוט אותם אלא רק בדיעבד וכו'. ועשינו אז, היה ערב חנוכה, עשינו עסק גדול מהמושג של חולין שנעשו על טהרת הקודש. אבל הנה שוב אנחנו פוגשים סתם משנה, שהגמרא מעמידה אותה בחולין שנעשו על טהרת הקודש. וכאמור הרמב״ם מדגיש שחולין שנעשו על טהרת הקודש זה לא רק סייג והרחקה, אלא יש ערך עצמאי לאכול חולין על טהרת הקודש, כי טהרת הגוף מביאה גם לידי קדושת הנפש ולהידמות בשכינה. אז זה העניין של חולין שנעשו על טהרת הקודש, וכאמור המחלוקת הזאת בין רשי לבין הרמב״ם. הנקודה האחרונה ובה נסיים, אז מה באמת הסברה בדעת רבי יוש? הבנתי מצוין את רבי אליעזר. יש חולין שנעשו על טהרת תרומה, זה אדם שרוצה להתקדש ברמה מסוימת של תרומה. ויש אדם שאוכל חולין על טהרת הקודש, הוא רוצה להתקדש עוד יותר ברמה של קודש. מה הסברה של רבי יהושע? למה לומר שיש חולין שנעשו על טהרת תרומה, אבל אין חולין שנעשו על טהרת הקודש? באמת, לפי גישתו של הרמב״ם זה לא כל כך מובן. אבל רש"י לשיטתו מסביר את הדבר הזה באופן שונה לחלוטין. כדי להבין את רש"י צריך לחזור לאותה סוגיה בדף ב', אבל לא ידפדף אחר שנגמר לנו הזמן, אבל רש"י בדף ב' מוסיף ואומר שאדם שקבע שחולין שנעשו על טהרת הקודש, הוא מחליט שהחולין שלו נעשו על טהרת הקודש, ונניח עכשיו
נגע שני לטומאה בשלישי לטומאה ועשה שלישי, השלישי הזה אסור באכילה מדי רבנן. עכשיו זה חידוש עצום, הרי זה בשר חולין, איך אתה יכול להגיד שאסור באכילה? חולין גם ראשון לטומאה מותר לאכול. אומר רש"י, המושג של חולין שנעשו על טהרת הקודש הוא סוג, וכך מקובל להסביר את זה באחרונים, מי שרוצה יראה בהרחבה באנציקלופדיה תלמודית בערך חולין שנעשו על טהרת הקודש, שזה סוג של נדר, זה סוג של קונם. כלומר, אדם לוקח את בשר החולין או את פירות החולין שיש לו בבית, וכאשר הוא אמר, הרי אלו חולין על טהרת הקודש, או חולין על טהרת תרומה, הוא כאילו הדפיס אותם בקדושה, כמו בנדר. אומר רש"י, זאת הסיבה לחלק בין קודש לתרומה. משום שבקודש בטלה דעתו אצל כל אדם. כלומר, להיות עד כדי כך מחמיר, ולומר, אני אוכל את כל החולין שלי על טהרת הקודש, שמגיעים עד רביעי בתומעה, זה חומרה רחוקה. הנדר הזה, ההדפסה הזאת, אינה חל. אבל, בחולין שנעשו על טהרת תרומה, זה כבר סביר. זה נשמע הגיוני. יתר על כן אומר רש"י, כהנים למשל, צריכים לעשות חולין על טהרת תרומה. למה? כי כל הזמן יש בבית תרומה. כל הזמן נכנס ויוצא, זה הביא את התרומות שלו, זה הביא את התרומות שלו. כל הזמן יש תרומה, ולכן יש עניין לאכול את כל החולין על טהרת תרומה. קודשים, מי מחזיק קודשים בבית? קודשים אוכלים רק בירושלים. ולכן יש פחות היגיון לנהוג במנהג הזה של חולין שנעשו על טהרת הקודש. סוף דבר, המושג הזה של חולין שנעשו על טהרת הקודש בעיניי הוא מושג עקרוני וחשוב מצד עצמו, וחשוב שבעתיים מזה שאנחנו רואים כבר משנה שנייה במסכת חולין שמעמידה סתם משנה בחולין שנעשו על טהרת הקודש, שזו החיבור שכבר דיברנו בו הרבה בין מסכת חולין לבין סדר קודשים בכלל. סיימנו את הפירושים למשנה, וראינו שלוש עוקימדות למשנה, או שמדובר פה על מעשר, או שמדובר פה על ידיים שהן ראשונות, או שמדובר על חולין שנעשו על טהרת הקודש, ואז ודאי ששייך גם שני ושלישי ורביעי לתום. מה שנותר לנו לעשות מחר כדי להשלים את הסוגיה, זה לחזור למחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע לגבי מי שאכל אוכל טמא, ולהבין במה בדיוק נחלקו. האם אדם שאכל אוכלים טמאים הוא ראשון, שני או שלישי, על כל אלה ועוד בעזרת השם נדבר מחר.